ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, וימי יעקב שני חייו, 7 שנים ו-400 שנה, ויקרבו ימי ישראל למות. ויקרא לבנו ליוסף ויאמר לו, אם לא מצאתי חן בעיניך, שים נא ידך תחת יריחי, ועשית עמדי חסד ואמת, אל נא תקברני במצרים. ושכבתי עם אבותיי ונשאתני ממצרים, וקברתני בקבורתם, ויוסף הצדיק מבטיח לו, אנוכי אעשה כדבריך. נורא והיום, נורא והיום, אנחנו הולכים להיפרד מאחד הדמויות הקדושות שהיו בעם ישראל, זה יעקב אבינו בפרשה הזאת. וזה היה יעקב שהיה בחיר האבות, שהקדוש ברוך הוא בעצמו משתבח בו ורוצה להידבק בו. אומר הזוהר, בזוהר פרשת שמות, דף ה', אם היו בני נעש אהבו יד אין מן הוא יעקב אבוהון, אם היו יודעים בני האדם מי זה יעקב אביהם, היו מלחכים אפר 25 קילומטר סביב מערת המכפלה. אתה מגיע לקריית ארבעי חברון, יורד על ארבע ומלחך אפר עם הלשון ואומר, זה זכות שלי ללחך אפר במקום הזה, אם היינו יודעים מי קבור בתוך המערה הזאת. שתבין איזה גדולה שאומר הקדוש ברוך הוא ליעקב, אל תירא עבדי יעקב, אנוכי ירד עמך מצרים. מלמד שקודש הבריך הוא שרוקן את כל הרקיע, ירד הקדוש ברוך הוא בעצמו עם יעקב אבינו למצרים. אם לא זה, ראוי היה יעקב לירד בשלשלאות של ברזל למצרים, לקיים את הגזרה שנאמרה לסבא הגדול שלו אברהם, גר יהיה זרעך בארץ לא להם 400 שנה ועבדום ועינום ואחר כך יצאו ברכוש גדול. ובכל זאת יעקב אבינו יורד על קרים וקצתות עם בני המשפחה שלו 70 נפש ירדו אבותינו למצרים. רואה את הבן שלו גודל יושב על כיסא של הממלכה של פרעה, רואה את הילדים שלו כולם לומדים, וישלח את ראובן, שלח גושנה, יהודה כתוב שם, שלח גושנה, למה שלח אותו? להתקין לו בית אולפנה, בית מדרש, היו יושבים, היו לומדים, היה להם אוכל לפי עטף, אמרתי לכם שבוע שעבר, מה זה לפי עטף? תוספות כותבים פה במקום דעת זקנים לחכמים, לפי עטף, שדרך עטף לפורר את האוכל, להמאיס אותו, כל כך לחם היה להם, כל כך הרבה, שכבר עטף היו ממאיסים את הלחם, וההורים לא היו אומרים, בצורת, חבל על הכסף, מרוב שהיה להם כסף, שפע, רוחניות, בגשמיות, קדוש ברוך הוא בירך אותו. 17 שנה ראשונים של החיים של יוסף, ראה אותו אבא שלו. ויוסף בן 17 שנה היה רואה את בני בלעה, את בני זלפה נשי אביו. ו-17 שנים אחרונות של החיים של יעקב, רואה אותו עוד הפעם יעקב אבינו. רואה את הגדולה שלו. אברהם אבינו לא זכה, יצחק אבינו לא זכה לכזאת גדולה, אבל יעקב אבינו זוכה לו, סתם הוא נקרא בחיר האבות. ירד הקדוש ברוך הוא, אנוכי ירד עמך. זה הבטחה של השכינה של קודש הבריחו. אומר הזוהר, אם אמר רבי שמעון מעיד אני עליי, שרוקן הקדוש ברוך הוא, או איך הוא אומר שמה, רוקן יעקב אבינו את כל הרקיע. הרי הקדוש ברוך הוא ירד למטה ללוות את יעקב למצרים. הוא בעצמו, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני השם, אני הוא ולא אחר. כשהוא יורד, הוא יורד לבד? נראה לכם? עם הטטרמולין שלו, עם המרכבה, הרכף אלוהים ריבותיי עם אלפי שנען, שנען ראשי תיבות, שור, אריה, נשר, נון סופית, זה הרמז לאדם. דף ט"ז מסכת חגיגה, הגמרא אומרת שהאדם הוא היחיד הזקוף בטבע. אפילו אורן גוטן, שזה הקוף שהכי דומה כביכול לבני אדם, הוא כפוף. היחיד שהוא זקוף זה האדם, כך כותב גם הזוהר. זוהר בראשית דף י"ט, אומר שמה, על הפסוק הזה, רכב אלוהים ריבותיי עם אלפי שנן, זה הרכב של קודש הבריחו. והוא ירד עם הרכב שלו למצרים. ראו את זה רפאל, מיכאל, גבריאל, ראשי תיבות גמרא, גמרא, גבריאל, רפאל, מיכאל, אוריאל. ראו את זה, ירדו גם הם. ראו את זה המלאכים, כולם, ירדו גם הם. ראו את זה הצדיקים בגן עדן עליון. אברהם בגן עדן עליון, ויצחק, אבינו. וראו את זה שם ועבר, כולם כבר נפטרו מהעולם. אמרו למה רק ירק? אמרו קדוש ברוך הוא ירד ללוות את יעקב למצרים. אמרו ככה גם אנחנו יורדים. תנה, אמר רבי שמעון, את כל הרקיע רוקן אברהם אבינו, לא נשאר צדיקים, כולם ירדו עם יעקב אבינו למצרים לקיים את ההבטחה של הקדוש ברוך הוא. זה תראה כמה הקדוש ברוך הוא אהב את אברהם, את יעקב אבינו, שהיה רוצה להידבק בו. אשרי אדם, אומר הזוהר, שנאמר עליו דבר כזה, אני אדבוק בך, לא אתה תדבוק בי. כמה היה קדוש, כמה ולמה הוא היה כל כך קדוש, שהיה עומד ביסורים שלו. אדם שעומד בניסיונות שלו ולא מתיח דברים כלפי מעלה,
ולא זורק דברים כלפי מעלה, כמו שראינו אצל חנה להבדיל, למד א' עמוד ב' ברכות, שהגמרא אומרת עליה, איתיך דברים כלפי מעלה, דדי עם אלה שנתת לי, למה? אם אתה נותן לי בן טוב, ואם לא, אני מכריחה אותך לתת לי בן. אלך ואסתר מפני אלקנה בעלי, ואין אתה עושה תולדך פלסתר. דיברנו על זה שבוע שעבר. והלכה חנה וזכתה לבן. אומרת הגמרא, ואף על פי כן יזהר אדם לא יתיח דברים כלפי מעלה. תמיד יהיה ענב, תמיד יהיה שפל, תמיד ילמד מיעקב אבינו, שלא סתם הוא נקרא בחיר האבות, שהשם רצה להידבק בו, כי הוא עמד בכל הניסיונות שלו. אבל גם אברהם עמד בניסיונות. גם אברהם קיבל 10 ניסיונות, לשחוט את הבן. אין שלו, מה יש לך דבר קשה מזה? אין דבר יותר קשה מאשר לשחוט את הילד שלך. אז למה יעקב אבינו יותר? כי יעקב מתחילתו ועד סופו יסורים. מתחילתו, ומעולם לא בעת, ומעולם לא שאל, ומעולם לא גמגם. על זה אתם תראו שבוע הבא, בפרשה בסוף השבוע, משה רבנו אומר, ומאז באתי לדבור בפרו בשמך, הרע לעם הזה, והצל לא הצלת את עמך. למה זה שלחתני? אמר לו הקדוש ברוך הוא, רשי, תראו במקום, כותב לו, חבל על דאבדין ולא משתכחי. איפה אברהם, איפה יצחק, איפה ינקל, שאני הייתי מנסה אותם ניסיונות, לא פתחו פה, לא פתחו. מה, אני באתי לאברהם, צא מהארץ שלך. טוב, לאן? לאן שאני אראה לך? צא, קח את הפקלאות, תצא. אם היה אומר לו, אני לוקח אותך לארץ, אבל אתה לא מודבש, לוקח אותך ממילה. לוקח אותך שם על איזה פנטאוס, תראה הר הבית. לא אמר לו, לאן? איפה שאני אראה לך, צא בלך. אחר כך הוא אומר לו, זה הניסיון הראשון, לך לך. ניסיון האחרון, והיא אחר הדברים האלה, אחרי דבריו של שטן, והאלוהים ניסה את אברהם, מלמד שניסה אותו, קח אותו ותעקו, תרצח את הבן שלך. והוא שאל שאלות. תראו בדרך, הוא הולך עם הבן שלו, כל יום אנחנו קוראים את זה בשחרית, הוא שואל אותו, והלכו שניהם יחדיו, ויאמר יצחק אל אברהם אבי, ויאמר אבי, ויאמר הנני, ויאמר היה הסלע עולה, הנה העץ והעשים, והיה הסלע עולה, איפה הסלע עולה? אומר לו, הסלע, אלוהים יראה לו הסלע עולה בני, כתבו כל המפרשים, הסלע עולה בני, אתה הסלע עולה, והלכו שניהם יחדיו, הוא לא ירער. יצחק יכל לבוא לאברהם, אבא, מה אתה אומר? אני הסלע עולה? הקדוש ברוך הוא היה רוצה שאני אעשה לעולה? אולי לא הבנת פשט? אולי לא הבנת את הפשט? אולי הוא התכוון משהו אחר? אולי הוא דיבר על מישהו אחר? הוא יכל לעשות פלפול? מה לא למה גמרא תעני דפה? לא ציוויתי ולא אמרתי ולא עלתה על ליבי. חי הקדוש ברוך הוא רוצה קורבנות אדם? מי שלמדנו עם מפתח הגלעדי, שאמר הראשון שיצא מפתח ביתי אני מקריב אותו לך. וחזר בשלום והלך רצח את הבת שלו בשביל להקריב. ואני ציוויתי דבר כזה? לא אמרתי ולא ציוויתי ולא עלתה על ליבי. אומות העולם הרשעים ממך שימם, זה העמים הקדמונים, היום כבר אין את זה, רוצחו את הבן שאת הילד שלהם, הקריבו את זה לאלוהים שלהם. איפה? פה בירושלים, בגיא בן הינום. איפה שהסינמטק, ולק, לא סתם משם. איפה בריכת הסולטן? כן, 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 איפה שקונים כרטיס ויורדים לגיהנם. אז יורדים לשם, סינמטק של ירושלים, שם. כל היה מלא שם מדורות, לא סתם, זה נקרא גיא בן הינום. הרמ"א כותב, למה נקרא שמו גיא בן הינום? למה? גיא הזאת שייכת לאדם שנקרא הינום. אבל הזוהר כתב משהו אחר. פתח של גיהנם נמצא שם, בין שתי ציני הר הברזל, שם הגמרא ביוטט בעירובין. אז עכשיו, הם היו מביאים פסל ענק מברונזה, מתחתית הגיא, עד למעלה איפה שהכביש. תבינו איזה פסל ענק זה היה. עכשיו, הפסל הזה היה לו ככה על הידיים, והוא היה כולו בוער, בגלל שהאש, הוא היה עשוי ממתכת, האש הייתה מבעירה אותו. היו לוקחים הכומרים של העבודה זרת התינוק מהאבא והאימא, ושמים אותו על הפסל הזה. עכשיו הפסל הזה היה רותח, לועט, והילד היה צורח. למה? זה היה שורף את הילד. והיו מביאים שם תופים גדולים כדי להשתיק את הקול של הילד, שלא ירחמו רחמיהם של ההורים, והיו רוצחים את הילדים ככה, וזורקים אותו אחר כך לתוך הגיא, והיו אומרים, אשריכם, הקרבתם את הילד שלכם זבח לאלוקים. זה העבודה זרה, אומות העולם. אבל הקדוש ברוך הוא צריך שאבא ישחוט את הבן שלו? לא ציוויתי ולא אמרתי ולא עלתה ליבי. ומה? יצחק לא מערער. וזה פשט. אתה הבנת פשט בקדוש ברוך הוא שאמר, עליהו לעולה? אולי לא הבנת מה שהוא אמר, והלכו שניהם יחדיו. די, צריך למות, קח את הצוואר שלי, אני מוכן להיות שהיד לאבדין בשביל הקדוש ברוך הוא. אמר, תרצח, תרצח. עוד בעקדה כתוב במדרש, אומר לו הקדוש יצחק לאברהם, אבא, עוקדני יפה. מה זה העקדה?
עקדה זה שתי ידיים עם שתי רגליים, ארבע גפיים מאחורה, זה נקרא עקדה. וזה לא היה לך ילד בן חמש, מה שמראים לך בסיפורים עם הציורים של הילדים, ילד בן חמש, היה בן 37, הוא יכל ברגע אחד להזיז ולעשות איזה מום בעצמו, אל תעש לו מאומה, גם מום אל תעשה לו. וכתוב הזוהר שאברהם מצטער למה הוא לא הרג אותו. למה? רצה להראות להקדוש ברוך הוא, אני אוהב אותך, אני מוכן לתת את הילד הזה בשבילך. יש דבר כזה בעולם, מישהו מוכן לתת את הילד שלו, זה אפילו בשביל אידיאולוגיה. אפילו טרומפלדור, זכותו יגן עליו, הוא אמר, טוב למות בעד ארצנו. אבל הוא לא היה מעיז לומר, טוב להרוג את הילד שלך בעד ארצנו. למה אנחנו ניתן את הילדים שלנו חס ושלום? ותראה, אברהם לא ירער. ובאתי ליצחק ואמרתי לו, גור בארץ הזאת, אל תרד המצרימה. תראה, אברהם התחיל ברור כסדים, נולד שמה, נפטר בארץ ישראל. יצחק נולד בארץ ישראל ונפטר בארץ ישראל. יעקב נולד בארץ ישראל ונפטר בחוץ לארץ. כל אחד היה החיים שלו שונים. היחיד שנולד ונפטר בארץ ישראל זה היה יצחק אבינו, שהיה עולה תמימה והקדוש ברוך הוא אהב את יצחק אבינו. אין הרבה פרשיות על יצחק. מה, איזה פרשיות יש לנו? אלה תולדות יצחק. יצחק הוליד את אברהם, הוליד את יצחק. אין הרבה. אבל יצחק לקח לו את האישה שלו, אבימלך מלך גרר, והוא שתק, לא אמר, ריבון העולמים, איפה ההגנה שלך? שום דבר! כלום! ויעקב, צרת עשיו, צרת לבן, צרת כל הצרות, יוסף, בנימין, שמעון, מה חסר לו צרות היה? ולא פתח את הפה. רק אתה, משה רבנו, הגעת, ואתה מתלונן. פרשה ראשונה שמופיע משה רבנו, מתלונן. מאז באתי לדבר בפרעו בשמך, הרא לעם הזה, ויצא לא הצלת את עמך. למה זה שלחת אני? בשביל מה שלחת אותי? בשביל לעשות להם יותר רע? עוד באו, יצאו העבדים של פרעו, אמרו לו, נרפים הם נרפים, על כן הם מבקשים לעבוד את השם אלוקיהם. ככה הסיעו לפרעו עצה, ופרעו אמר את זה להם. מה זה נרפים הם נרפים? אם הבן אדם יש לו מחשבות, סימן שהוא לא מספיק עבד השם. אדם שהוא עבד השם, סימן ש... אדם שהוא עבד השם, סימן שאין לו הרבה זמן לחשוב. זה מה שהוא אומר. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. כל אופן, משה בן 80 עד שהוא התחיל לדבר. מה? משה בן 83 עד שהוא התחיל לדבר. התחיל לדבר כמו שצריך, כן. אז זה יצא, זה מה שיצא, רבותיי, נו. אמר לו, למה זה שלחתני? תדע לך שאמר לו הקדוש ברוך הוא, שחבל, איפה, חבל דעבדין דנדה משתקחי. אלה העבדים האמיתיים שלי, מי שמקבל את הגזרות ומוריד את הראש ואומר מהשם יתברך. לא עושה כל מיני פלפולים. שכחתי עם אבותיי ונסתני ממצרים וקברתני בקבורתם. ויאמר לו יוסף, אנוכי אעשה כדבריך. אתה רוצה, אני אעשה את זה. אני לא מבין, למה הוא אומר לו, אז תשבע לי? אומר לו, הוא יעשה את זה. למה הוא אומר, אז תשבע לי? מבטיח לך, נו אבא, מה, אני לא יעשה מה שאני אומר. מבטיח, למה תשבע לי? מה התירוץ? למה שהיא שווה? אני מבטיח מילה של גבר, מה? לא אומר לך, אבא, אני מקובר אותך בארץ כנען, עליי. לא משנה, יעלו שמיים, ירדו תאומות, אני שם אותך בארץ כנען. לא, תשווה לי. מה, הוא לא האמין לו? אלא, מאי, מאי, אומרת הגמרא במסכת סוטה, בלמד וו עמוד ב', שיעקב אבינו לא ידע, כנראה רוח הקודש, לפי זה, מרוח הקודש הוא ידע. שיוסף הצדיק ראה אותו פרעו, אמר פא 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 פא, תראה מה זה, הנמצא איש אלוקים כמוהו אשר רוח אלוקים פועמת בו, הוא יהיה השר שלכם, רק הכיסא יהיה גדול ממכה, הוא יישב לידי המשנה למלך, ישים עליו את הרבית של הזהב, הרכיב אותו במרכבת המשנה אשר לי, על פי וישק דבר, לכו אל יוסף כל אשר יאמר לכם עשו. אמרו לו עבדי פרעו, יש חוק, היו פרעונים, יש חוק פה בנימוסים של מצרים, שמי שהולך להיות מלך, חייב לדעת 70 שפות. ואם לא יודע 70 שפות, הוא לא יכול לעלות להיות מלך. זה הגדולה של המלך של מצרים. כבוד, גם כאן, בארץ ישראל. מי שבכנסת חייב לדעת 70 שפות, בשביל זה הם כל כך משכילים. למה? לא משנה, תיקים פליליים, הרשאות, אין בעיה.
אז זה מה שהוא אומר לי שהיה במצרים, היה כבוד למצרים שהם אחד משכיל יושב עליהם. מה עשימו עליהם? איזה אחד פלילי, שיש לו עבר פלילי, שהיה 10 פעמים בכלא ויצא עוד 10 פעמים, או שהוא גנב והוא רצח והוא שוד. לא, לא, רוצים מישהו של כבוד, עם, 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 עם השכלה, A-B, תואר A-B. נו, אז מה עשה? אמר להם פרעה, מחר ננסה אותו. הלך פרעה לישון, הלך יוסף לישון. בלילה, פתאום מישהו מהיר את יוסף. קום, קום. די, נו, תעזוב אותי עכשיו. קום, קום. הוא מסתובב, רואה את המלאך גבריאל. אומר לו, מה אתה עושה פה? הוא אומר לו, אתה יודע שמחר הולכים לבחון אותך, אם אתה יודע 70 לשונות, ואתה עוד יושן לי פה, תתחיל ללמוד! A, B, C, D, E, F, G! תתחיל ללמוד! סעדתי וסעדתי על הכול פלפל חד, אלא, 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 אמק. תתחיל ללמוד! אמר לו, אמר לו, מה איפה אני אתחיל ללמוד עכשיו בלילה 1-70 שפות, מה אתה השתגעת? אומר לו, תלמד, ישאלו אותך, בוא תתחיל, תדבר, באנגלית. אמר לו, אני לא מדבר אנגלית. אמר לו, תדבר, מה, ישאל אותך איך אתה לא תענה לו, אתה חייב לדבר באנגלית. התחיל לדבר איתו, ABC לא קולט. ואחת נתלטה, חלק, נדה. שום דבר, כלום, לא קולט כלום. הגיע עלות השחר. אמר גבריאל, די, הלך עלינו. השם נתן לי ללמד אותו, אבל מה אני אעשה? הוא מרודר, הוא לא נתפס אצלו כלום. מטיפול מיוחד, מה אני אעשה איתו עכשיו? אומרת הגמרא, שם לו אות A בשם שלו, זה אות של הקדוש ברוך הוא, זה גם אות A של השכינה, אות A שכינתה בגלותה. שנאמר, עדות ביהוסף שמו, שפת לא ידעתי אשמה. השפת, שפה, לא ידעתי, עכשיו אשמה. פתאום התחיל יוסף מדבר את כל השפות. באורח פלא. ואני שאלתי, למה הגמרא בסוטה לא אומרת, דף למד וב, לימד אותו 70 שפות. הגמרא אומרת, לימד אותו 70 לשונות. למה לשון? כי לשון יש סלנג. יש לשון שמדוברת ברחוב, ויש לשון ספרותית. המצרית הערבית זה לא המצרית של בגדד. והמצרית של עיראק זה לא המצרית של פלסטין. פלסטין זה המצרית הכי... וריק, נדה. ולעומת זאת, המצרית של מצרים, ספרותית, המצרים יש להם שפה נקייה, יפה. לכן לימד אותו 70 לשון, גם ערבית, שהלשון המדוברת בבגדד ובמצרים ובקהיר, כל הלשונות משתנות, את כל הלשונות הוא לימד אותו. ועוד, יש ישראלים, אתה רואה אותם מדברים באנגלית, ישר אתה קול את זה ישראלי. I really try, I try really much. I really like you, really. מה really? איזה really? אין, הם לא יכולים להגיד, I really like you, I really try, I try very much. You know, man, I'm so sorry, I don't know. לא, I really try, I try very, very, very. אתה שומע ישראלי, אתה שומע, אין אפשר. הכי מצחיק זה שאתה טס לארצות הברית ומדבר איתך ישראלי עם המפתח הישראלי שלו, אתה יודע שהוא ישראלי, אתה אומר לו, בונה, אבל אתה ישראלי, אז בוא נדבר בעברית. הוא עושה, I don't know what you said, what you said? לא משנה שאחרי זה מרביץ דחקות עם החבר שלו בבית כנסת, ואתה שומע אותו, אומר לו, what you said, what you said? ככה זה, ככה. יש כאלה שהם מתכחשים למוצא. ככה מדברים עברית. יוסף הצדיק לימד אותו 70 לשון. איך מסדרים את הלשון שישמע כאילו הוא אמריקאי? למה לא אמר לימד אותו 70 שפות? לא שפות! לשון, גם איך סדרים את הלשון, שהלשון עם האקסנט, עם המפתח, תהיה כמו שצריך, גם את זה לימד אותו המלאך. זה 70 שפות. זה, מישהו בא אליי פעם במנהטן, נתתי דרשה שם, אז בסוף הדרשה אומר לי, הרב מאיר, אשריך, אשריך, איזה דרשה אשריך. אז עמד שם איזה אמריקאי אחד, לא הבין מילה בעברית, בא, הוא שואל, מה זה אשריך? הוא עושה אשריך. אז הוא שואל אותי איך אומרים אשריך באנגלית. אמרתי לו, אשריך? אשריך. מאיפה אני יודע איך אומרים אשריך? אין מילה כזו באנגלית. Good for you, אני יודע. אשריך. זה לימד אותו 70 שפות. בבוקר אומרת הגמרא, כל לישנא דשתיא בעדי פרעה הוה אדר ליה. כל לשון שפרעה היה מנסה אותו, באו כל ה-70 יועצים. אחשוורוש ובזטה וכולם, והערבים, יימח שמם, עומרו ופריד וחלד, וכולם הגיעו לשם, ורוצים לשמוע אותו מדבר 70 שפות. יושבים מחכים. פרעה שואל אותו באנגלית, יוסף, יוסף, how are you, man? אז יוסף
עונה לו, I'm good, bro, everything is fine, we are yo. אומר לו, you understand English? You speak English, man? אמר לו, yeah, sure, you speak English, I speak all the languages, I know everything, you can test me, go ahead, bro. שמע את זה ככה, אומר לו, יודע מה, usted habla español, querido, habla o no? Por supuesto, usted un payaso, pagó, un payaso, payaso ליצן, משה, פרעה או לא, חס ושלום, פרעה. גולו גולו, איך אומרים בפרסית פרעה? בוא בוא, אתה תעמוד, בוא תדבר איתנו, בוא. משלה, משלה עליך. בלי עין הרע. נו, אז התחיל לדבר איתו, ואז מדבר איתו ערבית, ולא סיידתי, ולא אללה ולא יחדק, ולא אללה ולא אללה יחדק. התחיל לדבר איתו 70 לשון. אומרת הגמרא שבא והתחיל לדבר איתו יוסף עברית, לשון קודש. אמר לו, פרעה, מה שלומך? אמר לו, מה היכה אמרת? מה זה? אמר לו, מה, אתה לא יודע לדבר עברית? אמר לו, שש, תוציאו הכל איש מעליי. הוציאו את כל הפרעונים. אמר לו, מה היי? מה זה? אמר לו, מה, אתה לא יודע לדבר עברית? אמר לו, לא יודע נעדה. אמר, אש כסאו יעדה. לא יודע. אמר לו, אתה לא יודע, אז אני יותר גדול ממך. אתה יודע רק 69 לשונות, אני יודע 70. אומרת הגמרא, השביע אותו פרעה, אתה לא מגלה לאף אחד שאני לא יודע עברית. ונשבע לו. כשבא אליו יוסף ואומר לו, אבי שביעני, זה למה אבא שלו יעקב לא הסתפק, אבא אני אקבור אותך, תשבע לי. למה תשבע? כי יעקב ידע ברוח הקודש שפרעה לא ייתן לו לצאת לקבור אותו, פרעה פחד שהוא לא יחזור למצרים. אז פרעה אומר לו, מה? אומר לו, אבא השביע אותי ללכת לקבור אותו בגברי אשר קריתי לי בארץ כנען, בחברון, קריית ארבז, בשדה אפרון, אמר לי ללכת לקבור אותו. אומר לו, עזוב, אתה לא יוצא ממצרים. פחד, הוא היה דיימנט, הוא היה יעלום של פרעה. אם הוא עוזב, כל מצרים מתה, הוא היה ניצוץ שהחיה את כל הקליפה הזאת. אמר לו, אתה לא עוזב. אמר לו, לא עוזב. אז, אבל אבא עשה לי שבועה, אני נשבעתי לו. אמר לו, זיל אשתיל שבועה. אמר לו, אתרת נדרים, יא חביבי, אם אני עושה אתרת נדרים, אני עושה אתרת נדרים על הכל, גם על מה שאמרת שאני לא אגלה שאתה לא יודע עברית. אמר לו, ככה אתה מציג את זה, אז עלה וקבור את אביך. ככה אומרת הגמרא. עכשיו תבין למה יעקב השביע אותו. למה? כדי שיהיה לו קלף לנצח את פרעה. ואתם תראו שגם כשהם עלו לארץ כנען, הם לא יכלו להישאר שם. למה? רק טפם וכל מקנה מניחו בארץ מצרים. את כל הילדים פרעה לא הסכים שהם יעלו איתם. אז הם השאירו את הילדים, זה ערבון, וככה הוא היה בטוח שהם יחזרו בחזרה. כי הוא היה חייב איזה ערבון. הוא לא היה מוותר עליהם בכזו קלות. על זה אמר, הוא שכבתי ויאמר ישבע לי וישבע לו. רואה פניך לא פיללתי ואתה הראה אותי אלוהים גם את זרעיך. יעקב אבינו כתוב בפרשת וישב, חיה רעה חלת הוא, תרוף תורף יוסף. מה רשי פירש? מה רשי כתב שם? נצנצה בו רוח הקודש שבסוף תתגרה בו אשת פוטיפר, שהנה כתוב שם, התגרה בו הדוב. יעני אשת פוטיפר, מה אשת פוטיפר הייתה דובה? מה אתה אומר? בא, הייתה אום כלתום? לא, זה כינוי ליצר הרע, יצר הרע נמשל לדוב, לזאב, לאריה, דף נון בית, מסכת חגיגה, מסכת סוכה. הגמרא אומרת עשרה, יש שם שבעה שמות ליצר הרע, והזוהר מביא שם בכמה מקומות בזוהר, שלא רק שבעה, 70 ויותר שמות יש ליצר הרע, כל פעם באיזה לבוש הוא מתחפש. לאחד הוא מתחפש בלבוש של כסף, לשני הוא מתחפש בלבוש של חרדים. יש היום חרדים שזה יצר הרע, הוא נראה כמו חרדי. ויש לפעמים חילוני שהוא יצר הטוב, אתה לא יודע, הכל ביאבק איש אמו, הכל אבק. היום לא יודעים כלום, שום דבר, הכל תחפושות. פורים כל השנה כולה, פורים כל השנה. אז פחד יוסף יעקב שיוסף ייפול עם אשת פוטיפר. עכשיו מי שעובר עבירה, בפרט בעריות ובפרט עם הגויה, זיו הפנים שלו משתנה. יוצא ממנו הקדושה של הפנים שלו. יוצאת הקדושה, וזה מה שאומרת הגמרא קנ"א מסכת שבת, אין חיה רעה פוגעת באדם, אלא אם כן נדמה לה כמו בהמה.
ואז היא אוכלת אותו, אוכלת הפרנסה שלו, הורסת אותו. זה בגלל שהדמות של הפנים שלו השתנה. לכן יעקב אבי, יעקב, כשהוא בא ליוסף, אומר לו, רואו פניך לא פיללתי, לא האמנתי שאני אראה את הפנים שלך ככה נקיות, הייתי בטוח שאתה טיפול עם אשת פוטיפר, כי הוא אומר, נצנצה ברוח הקודש שתתגרה בו הדוב, אשת פוטיפר. אז הוא אומר, ראות את הפנים שלך כאלה יפים, זיווי כונין, אורות, זיקוחים, שאני רואה על הפנים שלך לא פיללתי, עכשיו יראה אותי גם אלוהים את זרעך. מה הוא רומז לו פה? אומר, יופי שלא פיללתי, אבל הבעיה זה זרעך. איזה זרעך? שכשיוסף הצדיק עלה על המיטה עם אשת פוטיפר, הגמרא אומרת, ויפוץ וזרועי ידיו מיד אביר יעקב, מיד רואה אבן ישראל. הירושלמי כותב, אבן ישראל? מי זה אבן? זאתי האישה, שנאמר הוא ריתם על האובניים. אז גם דמות דיוקנו של אביו, זה לפי הבבלי, ודמות דיוקנו של אמו, זה לפי הירושלמי. שתיהם באו להזהיר אותו. שתיהם הזהירו אותו, ויוסף שם 10 אצבעות שלו על המיטה, בק אוף, הלך אחורה, ומהאצבעות יצא לו טיפות. וזו, הבן איש חי שואל, מאיפה, מתי יוצא טיפות מהאצבעות? איזה טיפות? אז הוא אומר, זה אורות שיצאו משם, ועכשיו הוא יצטרך לחזור בגלגול רבי יוחנן, שהיה יפה, ורבי יוחנן דף עמוד ב' מסכת חגיגה, קבר 10 ילדים דין גרמד, העשירה אביר, זה העצם של הילד האחרון שלי. ולמה קבר 10 ילדים? כי הוא היה גלגול יוסף הצדיק, אומר רבנו הארי, שיצא ממנו 10 טיפות בידיים. לכן הוא אומר, או פניך לא פיללתי, אבל עדיין השמחה לא מספיק שלמה, כי אתה הראה אותי בחיזיון. זיון ראיתי גם את זרעך, את הזרעים שיצאו לך מהידיים, גם את זה ראיתי, ולכן השמחה שלנו עדיין עוד לא שלמה. ויער ישראל את בני יוסף ויאמר, מי אלה? מי אלה שאינם ראויים לברכה? מה אלה? ראה אותם שראויים לברכה, רש"י כותב, הסתלקה ממנו שכינה שעתיד ירבעם ואחיו לצאת מאפרים ויעוב ובניו ממנשה, מרשעים עתיד לצאת. מה זה מי אלה? מי ואלה, תכניס אחד בשני, יוצא אלוקים. אלוקים זה מי אלה. אנחנו תמיד מאמינים באלוקים. הרשעים רוצים להפריד את המי מאלה. אלה זה העולם הזה, הכיסאות האלה, הילדים האלה, הערים האלה, העצים האלה, אתה רואה. מי זה עולם הבא, מי אמר, מי ראה, מי חזר, מי שמע. הרשעים אומרים אין עולם הבא, יש רק עולם הזה. אלה. אלה אלוקיך ישראל אשר אלוך מארץ מצרים. אין מי. בא משה רבנו ויורד מהר ואמר, מי לאדוני אליי? מי שמאמין גם בעולם הבא שיבוא אליי ביחד. לכן הוא שואל, מי אלה? מי אלה שהפרידו את המי מהאלה? אמר לו, הילודים אשר חנן אלוהים, אלוהים נתן. יבואו צדיקים, יהושע בן נון, שגם הוא צאצא שלהם, ויחבר את המי ואת האלה ביחד. אז זהו אמר, מי אלה? ואני שואל, רגע, למה הוא לא יכל לברך אותם? בסוף הוא כן בירך אותם. אצל אברהם אבינו, אברהם לא בירך את ישמעאל, כי יצא רשע. ואצל יצחק הוא בירך את עשיו למרות שיצא רשע. אבל יעקב אבינו, גם שהם היו רשעים, בירך אותם כי היה מגיע להם הברכה בזכות הצדיקים שעתידים לצאת מהם. ככם אליי ואברכם. זוהר תולדות קוף למדי עמוד ב' ויברך אלוהים את יצחק בנו. אברהם לא בירך את יצחק. למה אברהם לא בירך את יצחק? כדי שלא תחול הברכה על עשיו. רגע, אם ראה יעקב שעתידים הרשעים לצאת, אז למה הוא בירך? אברהם לא בירך את יצחק, כי מיצחק יצא עשיו. אז למה יעקב מברך את אפרים ומנשה? הרי מאפרים ומנשה יצאו גם הרשעים. הבנתם את השאלה? אבל גם מיצחק יצא צדיק יעקב. אלא יש אבות האומה, עשיו הוא האב של כל אדום. לכן אם אברהם היה מברך את יצחק, היה מתברך גם עשיו וכל אדום. אבל לעומת זאת כאן, אפרים ומנשה זה לא האבות של כל האומה. ולכן גם אם יתברכו הרשעים, עדיין כדאי שיקבלו ברכה, ובלבד שהצדיקים יזכו בה. ביקש יעקב לגלות את הקץ. יש פה פלפול יפה ביותר של רבי שמשון מאוסטרופולי. כל שנה אני אומר את זה ואני מתרגש מחדש, כי זה צריך להיות בעל רוח הקודש להגיד את זה. רבי שמשון מאוסטרופולי עליו השלום הוא נרצח בידי הנאצים הרשעים, והם החליטו, הוא בכלל כבר איגר לארצות הברית, ואחר כך חזר עוד הפעם לאירופה, כי רצה להציל עוד יהודים, ובסוף נרצח שמה. והגיע שמה לארצות הברית, לאירופה, וכשהגיע שמה היה יום שישי,
ואמר להם אחרי שתיים מקרא אחד תרגום, יאללה רבותיי, מזמור שיר ליום השבת. אמרו לו, מה הרב, קבלת שבת זה עוד כמה שעות, מה עכשיו? אמר להם, זה בו בית כנסת מלא מפה לפה של תלמידי חכמים, עכשיו עושים קבלת שבת. אמרו לו, הרב, מה אתה אומר עושים? אבל עכשיו שחרית בוקר, קבלת שבת. אמר להם, עוד מעט אנחנו עולים עוד כמה דקות לעולם שכולו שבת. הוא ראה ברוח הקודש מה שראה. אמר להם, מזמור שיר, עשו קבלת שבת, לא גמרו לומר, בואי קלה, בואי קלה, נכנסו הנאצים ורצחו את כל הבית כנסת. ביחד עם רבי שמשון מאוסטרופולי, השם יקום דמו, יחד איתם בראשם. אז זה תבין, למה העולם הבא נקרא שבת, אז הוא עשה קבלת שבת לקראת. יש לו ספר ניצוצי שמשון, והוא כותב שם על הפרשה שלנו, ביקש יעקב לגלות את הקץ. מה לגלות הקץ? איזה קץ? מה אתה רוצה לייאש אותם? אנחנו בתפשין פי א', עוד מעט כבר לפי מניינם 2021, וזה לפי מניין של בית שני, יש אומרים אחרי, עזוב את הגויים, אבל לפי היהודים תפשין פי א', זה עוד מעט סוף האלף השישי כבר, זה הבירורים האחרונים. מה היה מגלה להם? היה אומר ליהודה, יהודה, בתפשין פי א', בניסן יבוא המשיח. מה? היה מייאש אותם 3,000 שנה לחכות? מה ביקש לגלות את הקץ? אלא במדרש כתוב ששאל אותם, שמה יש בכם פסול שבגללו נסתלקה ממני השכינה ואני לא יכול לגלות את הקץ? אמרו לו, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. כמו שבלב שלך אין אחד, בלב שלנו אין אחד. שואל רבי שמשון מאוסטרופולי, כל המדרש הזה גוולד אגדג, לא ברור כלום. ותראו איזה חידוש מדהים הוא מביא. יעקב אבינו ידע שבחטא מכירת יוסף נפגם שם אקיה. הם פגעו בשם איה אשר איה, שם למעלה בשמיים, נפגם השם. והיו במכירה כמה אחים? תשע. למה? יוסף מכרו אותו, הוא לא בכלל, בנימין לא היה, וראובן הלך לשמש את אבא שלו, זה היה אותו היום שלו, לשמש את אביו. אז תשע. אקיה כמה זה? 21. כפול תשע כמה זה? 189. 189 גלות. בשנת 190 באותיות זה קוף צדיק, קץ. ביקש יעקב לגלות את הקץ שבשנת 190 אתם תמצאו מגלות מצרים. הוא דיבר בכלל על גלות מצרים, לא על הגלות לעתיד לבוא. בשנת 190 ביקש לגלות, מה הוא לגלות להם? לגלות את הקץ, שנת קוף צדיק, 189, כל האח פגם בשם אקיה, שם אקיה 21. תשע אחים, כולם יפרעו את החוב, זה 189 שנה בגלות, בשנה 190 קץ, אתם יוצאים, בא להגיד להם את זה, לגלות להם את זה, הסתלקה ממנו השכינה. שאל אותם, מה, יש לכם איזה פיסול? אמרו לו, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. אמרו לו, אנחנו הוספנו גם את השם לתוך המכירה. צירפו איתם את השכינה על המכירה. אז לא היה תשע, כמה היו במכירה? 10, אז 10 כפול 21, כמה זה? 210, רדו שמה. אז זה למה הסתלקה ממנו השכינה. הסתלק ממנו בחשמון, שצריך להוסיף גם את השכינה לחשמון. הוא לא ידע את זה. וכשראה שב-190 לא בא קץ, אז הוא פחד, שמה, יש בכם איזה פיסול? חוץ מהמכירת יוסף, עשיתם עוד משהו שפגמתם בשמות הקודש? אז זה הוא שואל אותם. אמרו לו, צירפנו גם את השכינה. זה פירוש מבריק, אבל הוא לא מסיים את הפירוש, עוד ממשיך. הוא אומר, בא משה רבנו וידע שהם צירפו את השכינה. ידע שיש 10, רק הוא לא הכיר בכלל את שם אקיה. איפה מגלה לו השם את אקיה? במעמד הסנה. הוא לא ידע. משה ידע רק את שם הוויה. אז 10 אחים, היינו 9 אחים ושכינה, כפול 26, כמו שלא הכיר עדיין את שם אקיה, כמה זה? 160. 160 באותיות כמה? שר. ויער כי שר לראות. משה רבנו ידע שבשנת 260 בהיותם למצרים יהיה הקץ. אתה מדבר איתי עכשיו? אנחנו רק ברדו, עוד מעט רדו. אמר לו, לא, יש עליך נהיה לכם. אנחנו לא עושים לפי חשבון של 26, עושים לפי חשבון של 21. ואם לפי חשבון של 21, עכשיו הגאולה. כמו שאמר, 210 אנחנו, יש עוד זמן, עוד 50 שנה עד רדו שם. כיסר לראות. הבנתם את החידוש? למה אתם לא מחייכים? זה מקסים. לא יסור שבט מיהודה, כנראה אתם צריכים דברים יותר, זה, יותר, משה?
איזה סיפור, רק סיפורים, אתה יוסף המספר על הקרים. אז בכבוד, תשאיר לנו בפרסית. עזוב, עזוב, לא צריך. לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו עד כי יבוא שילה ולא יקעת עמים. אונקלוס מפרש פירוש מדהים. עד כי יבוא שילה, שילה משיח. אוטוטו יבוא המשיח. וזה הסימנים של הגמרא בסנהדרין צדיק זין סוטה ממתת אומרת שיבוא המשיח צדקנו בקרוב. וכשיבוא בקרוב הביא הסימנים. מה הסימנים? אז אני כתבתי את הסימנים וכתבתי פירושים חדשים שהם לא במפרשים. תקשיבו טוב אם אתם אוהבים את הפירושים. בעקבתא דמשיחא חוצפא יסגא. יש הרבה חוצפנים. אז אמר לי הרב שלי, הרב צבי יוסף בן פורת, ראש ישיבת השרייש בבית וגן, אמר לי, תדע לך שרק מי שיש בו מידת החוצפה יכול לחזור בתשובה. למה? אחד שהוא חילוני והוא עדין וזה, איך הוא יקום על המשפחה שלו? איך הוא יקום? לא אוכל אצלכם. אני לא בא בשבת. אני לא הולך לחלל שבת. לא מחלל יום טוב. אם לא יהיה לו קצת, אני לא יודע אם כל זה חוצפה, אולי עזות, אם לא יהיה, הוא לא יצליח לחזור בתשובה. לכן למה יש כל כך הרבה בעלי תשובה? בגלל שחוצפה יסגה. נמצא שזה לטובה, זה לא לרעה. בעקבתא דמשיחא חוצפה יסגה. בזכות זה יש הרבה בעלי תשובה. והיוקר יאמיר. יעלה יקר לחזור בתשובה. למה? זה הקרבת נפש גדולה בדור הזה להיות עבד השם. פלאפונים ופריצות ואינטרנט. לא מאמין על אנשים ירי שמיים שרוצים בית של ירי שמיים שיתנו לילדים שלהם אינטרנט פרוץ. בא אליי איזה אחד בראשון, סיפרתי לכם, אומר לי, הרב תברך את הילד שלי, כבר אין לו חשק ללמוד. הסתכלתי על הפרצוף שלו, אמרתי, חשק? יש לו הרבה חשק. זה מלא בחשק, מלא חשקים יש לו לילד הזה, לא ללמוד אבל דברים אחרים. מה, אתה, מה אתה עושה לנער ולא יחטא? אתה נותן לו אינטרנט פרוץ? לא, אבל הילד שלי הוא נשמה טובה, הוא לא יראה, הוא לא ייכנס לשום דבר, הוא נשמה, מה, אני מכיר אותו. אז אתה לא מכיר את היצר הרע, מה זה מכיר אותו? כל אחד לא מאמין בחלומות שהילד שלו ייכנס לדברים מכוערים. לא מאמין, אבל זה קורה. מה, אם רבי עקיבא כמעט חטא, רבי עקיבא כמעט חטא, רב עמרם כמעט חטא, רבי טרפון כמעט חטא, רבי מאיר, תפתחו, זה הכל סיפורים בגמרא בקידושין דף פי, פי א', פי ב'. שם רב עמרם כמעט חטא, והיה צדיק גדול עד שצעקנו רב עמרם, ורבי עקיבא כמעט נפל, ורבי טרפון אמר, היזהרו בי בפני כלתי, לגלג עליו אותו תלמיד, אמר לו, די, אתם הדתיים, מה אתה, אנחנו חושבים אותך רבנו שאתה תלך עם הקלה שלך, עד איפה הגעתם? אומרת הגמרא, תנא, לא עבר יום ולא יומיים עד שאותו תלמיד נכשל עם חמתו. אל תלגלג בעוברי העבירה ובטח לא של יצר הרע, כתובות י' ג' יצר אין אפוטרופוס לעריות, אש, אש בנאורת, י' א' עמוד ב' חגיגה גזל ועריות נפשו של אדם מחמדת, אני לשבוע הבא מתחילים את השובבים של התיקונים, נספר לכם סיפורים של אנשים באים אליי לתיקונים, אתם לא תאמינו מה הולך בדור הזה, ומי השם? ההורים! מה אתה משאיר אותו עם אינטרנט פרוץ? מה הוא? לא, אבל אני שמתי מצלמה לראות אותו, מתי הוא נכנס ומתי לא, כן. ובמצלמה מזיז לך את המסך של זה, ונכנס ומזה, מה זה, מה? איך אתה רוצה שהילד לא יחטא? מה? אתה חושב שהוא סבא ג'פטו כמוך, שכבר אין לו כוח לראות ואין לו כוח לזוז? הוא יצר הרע אש! אשרי האיש, אומרת הגמרא בעבודה זרה י' ט', אשרי האיש אשר חזר בתשובה בהיותו איש, שאיש יצר הרע בוער בו, לא איזה אחד זקן שכבר הוא חצי רגל בקבר, וכבר היצר הרע עזב אותו. מה, אתה עושה את היצר הרע שלך כמו ילד בן 17? זה קשה מאוד. אז זה היוקר יאמיר, לחזור בתשובה יעלה ביוקר. יהיה מאוד קשה. למה? הגפן תיתן פריה. מה זה הגפן? הרבה תורה יש. הרבה תורה. ראיתם דור כמו הדור הזה עם תורה? אני לא זוכר דבר כזה. כאלה ספרים, כאלה שיעורים. אתה עושה שיעור פה, שומעים אותך שידור חי עכשיו בשנחאי, בדובאי. תטס לדובאי, משה? תטוס, נעשה מקבית ותטוס. אז עכשיו בדובאי, בשנחאי, אתה רואה פה, לומדים, שומעים את הכל. יש דבר כזה כמו שטוטנשטיין, כמו מטיפטה, כמו שסה מאורות. היום פותחים לך את הכל, אתה רואים ציורים עם תמונות,
דף היום היא בכל הצבעים, בכל המינים, בכל הסגנונות, בכל השפות, בכל המדרגות. מה? בכל הרמות. יש כזה דור? אח שור דרה. אתם יודעים מה זה היה פעם להכשיר מדבר לפסח? היום מישהו מכשיר פה מטבח? מה פתאום? כל הכלים יש לנו כלים של פסח. מישהו הולך לשים ברנר ולשרוף אותם וללכת להטביל אותם? מי יש לו ראש לזה היום? היום כמה עולה כבר סיר? 50 שקל? אתה קונה כמה סירים לפסח? הנה, יש לך כלים לפסח. תפילין מדוקדקות כמו של היום, כמו שיש היום, לא יודע אם היה בדור המדבר. משהו מדהים, זה ממש נקרא בשפה של של הפוסקים, אח שור דרה. הדור נהיה יפה, אבל מצד שני, זה הגפן תיתן פריה, אבל היין ביוקר. זה לא קל להשיג תורה, כי אין יישוב הדעת. תורה נמשלה ליין, אין יישוב הדעת. איך יהיה יישוב הדעת אם אתה הולך ברחוב בגאולה ורואה מה הולך לשם עם הפאות של משה? איך אתה תראה? פאות של פעם היה שמה קש, אומרת הגמרא במסכת שבת, מטאטא. אתם זוכרים את המטאטא שהיה קש שמחברים אותו פה וזה היה מטאטא כזה? זה היה פאה שיוצאת איתה לחצר. אפילו לא לרשות הרבים, לחצר. זה הייתה פאה שהייתה שמה. מישהו היה בכלל מסובב את הראש אחרי הדבר הזה? אולי היה מסובב את הראש, יוי, הבעלה, היה מסתכל עליה. היום הגזימו לגמרי, פאות מסולסלות, פאות עם רולים, עם פנים. אתה רואה איזה אחת הולכת לך ככה עם פאה, כאילו עכשיו יצא מהז'ורנל, מסתובב את הראש, אתה רואה סבתא בת 90. על זה. חמור ביותר הדבר הזה. המלכות תהפך למינות. מה זה מלכות תהפך למינות? אז הנה, ממשלה קמה, ממשלה נופלת, ממשלה קמה, ממשלה נופלת, על חשבון, על חשבון מי שהולך בלי מסכה, זה על חשבון. ככה זה עובד היום. יחפשו אותך, אם שמת את המסכה ככה, על חצי אף, יאללה 500. ומי ייתן לך את הדוח הזה? ילד בן 16 שהוא אפילו לא חייל, רק שמו אותו עם איזה, במחנה יהודה, איזה 16, ילדים בני 16, שמו להם מדים, והם הולכים ומחלקים לך על ימין ועל שמאל, לפי הכמות שהם מביאים, ככה מקבלים. מלכות תהפך למינות. מה ימליכו על עצמם אותו הדור? מינות. ולכן זה האלף השישי, כותב הזוהר, שלגבי עריות, זה הניסיון של הדור הזה. מי שיהיה קדוש ישמור את הברית מילה שלו. בית הוועד יהפך לזנות. זהו זה, אתם יודעים לבד. הגליל יחרב, הגולמן ישום. מה זה הגליל? לא תקע הארץ אתכם כאשר קעת את הגוי אשר לפניך. זה יקיע את הכל, ואנשי הגבול יסובבים. מי זה אנשי הגבול? אלה שהם לא דתיים והם לא חילונים. אתם מכירים את אלה? אלה אנשי הגבול. הולכים מעיר לעיר, מהעיר של הקדושה לעיר של הסתרה אחרא, ולא יחוננו. אין מי שיחון עליהם. אם אתה לא תרחם על עצמך, אף אחד לא ירחם עליך. אם השם הוא האלוהים לכו אחריו, אם הבעל הוא האלוהים לכו אחריו. ומה, את מי הם שונאים? את הדתיים, חוכמת סופרים תשרח. הכל נגד הדת. הכל. ההוא שאלה, ההוא החוויל, אומר לך, מהפכה חילונית. נסיעות בשבת. אז איך לא יבוא קורונה? חוויל, איך לא יבוא קורונה? מה אתה רוצה? עשו לך בן טבריה, עשו לך תחבורה ציבורית בשבת בחינם. למה בחינם? שיהיה כמו יום רגיל, שישלמו כסף. למה בחינם? למה שביום חול לא יהיה בחינם? בכוונה, הכל בכוונה. חוכמת סופרים תשרח, ירח חטא ימאסו, האמת תהיה נעדרת. הכל שקר. נערים פני זקנים ילבינו. אני ביארתי... אני צריך לסיים. נערים פני זקנים ילבינו, נערים יחזרו בתשובה. אתם יודעים כמה כישרונות יש היום בדת? מדהים, אני לפעמים רואה צעירים עם תורה, אני מקבל חלישות הדעת מהם. בני 19, בני 20, יודעים תורה, יודעים, לומדים, לומדים. וזקנים לא יודעים כמוהם. לכן נערים שיודעים הרבה תורה, פני זקנים ילבינו. הזקנים התביישו מהצעירים, תראה זה, בן 20 מה הוא יודע, ואני כבר סבא, אני לא יודע את הכל. בן מנבל אביו, כי אבא שלו חילוני. בת קמה באימה, כי אימא שלה חילונית, אז היא קמה למרוד על החינוך החילוני שהיא גידלה אותה. קלה בחמותה, תתחזק, תשמור שבת, אל תקשיב לאימא שלך. אויבי איש אנשי ביתו שאומרים לו לחלל שבת, אומרים לו לא לשמור את התורה. ופני הדור כפני הכל. הוא אכל שם הבן, הבן לא מתבייש מאביו, למה? כי אבא שלו חילוני, הוא לא מתבייש לשמור שבת, ויגבל ליבו בדרכי השם, ואין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים, שהוא יגאל אותנו גאולת עולמים במהרה בימינו אמן. רבי, מי שרוצה ספרים רבותיי ויוס דיסקים, נמצא אצל אהרון בחוץ. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזכור את ישראל לבך חרבה להם תורה מצוות שמרדנו לחפץ מעצקו, יגדיל תורה ויאדיר.
בגלל